זה דולק ציץ. מה פתאום? זה לא דולק ציץ שזה דולק. יש אדום כזה שעושה פרנק. זה דולק, את עושה לי בושות. עכשיו רואים את זה, את עושה לי פדיחות. פה לא דולק, אוקיי? כן, וואו, זה באמת לא פעם, זה דולק. יואו, אז תשכחו שראיתם את זה, בסדר? פדיחות. תשכחו, ראיתם את זה, לא ראיתם את זה. היושים, מה שלומכם כפר סבא? וואו, כפר סבא, אנחנו חולות עליכם. סמיילי מדחם. אנחנו שרופות עליכם. סמיילי מנגל. אגב, כל האנשים מכפר סבא הם לא סתם, הם אנשים מהממים. ברור, כל כפר סבא מהממים. מספרים שתושבי כפר סבא, הם לא נולדו בארץ בכלל. הם נולדו במאמריקה. הם ממש מהממים. רגע. אז הם מדברים מהמהרית? לא, הם פשוט מהממים. ורצינו להזמין אתכם להופעה של עופר ומאור, שנקראת הקומדי צחוק. תבואו, זה ב-20 באוקטובר. תרשמו. וזו הופעת סטנדאפ מצחיקה לילדים. זה קוריאנית. וגם את המבוגרים. נכון. אז תבואו, יהיה מה זה כיף. ביי יושים. יאו, איזה כן, טעים. בטוח הם יבואו, מה? ציץ, מה? את חושבת שראו את הזיפים שלי? כן, את חייבת להתגלח, אדומה. היושים! מה שלומכם ילדי פתח תקווה? אוי, תרגי ציץ! מה? לא אומרים ילדי פתח תקווה סתם. מה? זה ילדי פתח תקווה המהממים. ברור, מהממים, ילדי פתח תקווה כולם מהממים. ומספרים עליהם שהם לא סתם מהממים. שמרוב שהם מהממים, הם לא נולדו בארץ בכלל. די. הם נולדו במאמריקה. אני לא מאמינה! כן, ממש מהממים. אז רגע, מה הולך להיות? יש לנו הפתעה בשבילם. ב-17/10, בשעה 11 בבוקר, כן. יש הופעה של עופר ומאור. עופר ומאור! כן, הופעה מדהימה, מצחיקה, עם כל הדמויות, יואבי והאימא הנדחפת. גם אנחנו! ואנחנו נבוא ונשיר שירים. בקיצור, יהיה ממש מצחיק, זה בשעה 11 בבוקר. תרשמו! כן, זה בתיאטרון הבית, בפתח תקווה. יש! יהיה קורע מצחוק, אתם חייבים לבוא, הכרטיסים נגמרים, מהר. היי יושים בנות! מה קורה? יש קיץ! מה שלומכם? אנחנו נופר ויונתן בתוכנית OMG ורצינו לברך אתכם לכבוד חג הפסח! מה קשור לברך עוד פעם? נו באמת, חפרת כבר עם כל הברכות האלה. בואי נחוד להם במקום זה חידה. מה קשר חידה, יונתן? חידה שקשורה לפסח. אז אתה יודע מה? יש לי חידה. מצוין. 10. די! מה זה קשור לפסח? זה 10 מכות. אופל אור! מה שלומך? חיים שלנו את, אנחנו מאחלים לך בריאות. החלמה מהירה. ולא רק מהירה, גם מהירה. אור. אופל אור. אופל אור. אוהבים אותך מאוד. שתרוצי לבית ספר במהרה. לא, זה אמן. דווקא נחמד לה עכשיו, עזוב. נחמד לה בבית. כן. תשארי בבית כמה שבא לך ותרוצי לבית אחרי זה. דש לאמא גם. ביי צלמת ביי. על. צלמת על, לירס. היי חברים, מה העניינים? ב-22/3 אנחנו באים להופעה של עופר ומאור. וואי, מה זה מגניב? זה בבית יד לבנים ברמת השרון! וואו! יואבי, מה אתה עושה? מה אתה מצלם? אל תחפרי עכשיו, אני פה מספר. יואו, איזה כיף! אתה מצלם משהו לטלוויזיה? גם אני יכול להשתתף. יואו, אולי נעשה משהו ביחד. יאללה, בוא נשיר. שלום, שמי דבורה, אני נשואה ליאקי. דבורה, איך לומר לך? היא אהבת חיי. אני משוגע אחריה. אני מטורף עליה. דבורה, זה הדבר. אני לא יכולה לסבול אותו. מה יש לספר, נודניק? שמי דבורה, אני במקצועי מובטלת. בשביל מה אני צריכה לעבוד? יש גבר, שהגבר יפרנס. תראה, יש בינינו חלוקה מאוד ברורה. אני מפרנס, ודבורה דואגת לבית. יאקי, אני ממש דואגת לבית. מה קרה, ממי? מה קרה? רצפה מטונפת, אי אפשר ככה. כבר מנקה. יאקי, אני נורא דואגת לכלים. שוטף, יאקי, אני מאוד דואגת לזבל. זורק. נו באמת, יאקי, אני צריכה לדאוג להכל. פרזיט. אני, היא, אני, כל אחד בחלוקתו ברורה. היי חברים, ברצוני להזמין אתכם
אתכם השבת להופעה של עופר ומאור בכפר סבא. הופעה מצחיקה. יובי, מה אתה עושה? מה אתה מצלם? אני מזמין את כולם לקומדי צחוק. מה זה, הופעה של עופר ומאור? כן. אז נו, נראה אותך אומר, בואו להופעה של עופר ומאור. בואו להופעה של עופר ומאור. יואבי, יותר בקול. בואו להופעה של עופר ומאור. ככה יואבי, אתה הורס את הגרון. בואו להופעה של עופר ומאור. לא, ככה זה משעמם. בואו להופעה של עופר ומאור! זה הכי כיף. אז תבואו, נראה אתכם. ביי, יוש! מה המצב, גללים של ארנב? כאן, יואבי שטו. והיום אני הולך לעשות לכם שיעור לכל צופה קיץ על איך להתגונן מפני הקורונה. יואבי, מה אתה עושה? מה אתה מצלם? מה? מה זה? מה זה כאן? מה את נדחפת לי עכשיו באמא שלי? אבל מה אתה מצלם? לערוץ פיקס. לערוץ קיץ! אמרת, קיץ. אני רוצה להם שיעור עכשיו איך מתגוננים מפני הקורונה. נו, איך מתגוננים? לא נדחפים ככה 2 אני אמא מטר. שלך, יואבי, מה אתה לא מתחפש? בסדר. אז תמשיך בשיעור, מה מלמדים? דבר ראשון, השתעלו למרפק.